כאן כמובן, לא צריך לכם לשאול, לא סרטון, אני הולך להראות לכם איך אני מוריד את העדכונים לעדכון החדש של הנשקים והרכבים. אוקיי, קודם כל תנו סאב ולייק, ויאללה, בואו נתחיל בסרטון. אוקיי, דבר ראשון שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לשרת, לבקש ממני מנהל. למה בלי מנהל אתם לא יכולים לעשות את הפקודות ולקבל את זה. קודם כל אתם עושים /QA, כל הפקודות יהיו למטה בדסקריפשן. אתם עושים get resources pack, איך שלא אומרים את זה עכשיו. אתם עושים את זה, מקבלים enter. עכשיו זה מראה לכם את כל אלה, לא, בלה בלה בלה. אתם לוחצים. וזה מראה לכם את זה. האם אתה בטוח שהוא צריך לפתוח את האתר הבא? אנחנו עושים כן. זה פותח לכם את מייקרוסופט. את הגוגל של מייקרוסופט, עכשיו אתם עושים את זה. זה מראה לכם quality armor בסיסי. זה לא מראה לכם את ההוראות, פשוט אני הורדתי את זה עוד. עכשיו אתם הולכים למיינקראפט, עושים F11 כדי לפתוח חלונית כזאת. עושים Windows. סליחה, אני פשוט... המיינקראפט שלי דקה. הנה, Windows, וזה יראה לכם את המיינקראפט. אתם עושים אפשרויות, חבילות משאבים, כי זה טקסטורה, זה תהיה טקסטורה, quality dance. עכשיו אתם הולכים להורדות. עושים הצג בתיקייה, שזה ככה זה, ודאי לכם את quality armor. אתם הולכים למיינקראפט. אתם פה בחבילות המשאבים, אתם לא נוגעים בזה, לא נוגעים בכלום, לכם לא יהיה את זה, לא יודע. אתם עושים... נראה לכם, היום לא צריכה להוסיף לכם את quality armor, זיפ. אני עושה לא, כי יש לי את זה. לכם זה, אתם צריכים לעשות כן, ולהעביר את זה לפה, ולעשות סיום. עכשיו החבילה הבאה, נחזור למיינקראפט. אתם צריכים כל כמה דקות, הבוט שלי של השרת שלח לעדכון החדש, תורידו את חבילת המשאבים. אתם לוחצים על זה, כן, ופותח לכם אותו דבר. עושים את זה, F11, אפשרויות, לא עושים כלום, לוקחים את MTV Cars. נכון, אני אפילו התבלבלתי. לוקחים את MTV Cars בתיקייה למיינקראפט, עושים על כן, ככה זה נראה, זה ה-MTV שעכשיו אני אמרתי לכם, וזה הקודם. זה גם משאבי עולם ספציפיים, אז אולי זה יורד לכם את זה אוטומטית, אבל את זה לא. טוב, מקווה שנהנתם. IP בתיאור, השרת פתוח שאתם תבקשו, יש שרת דיסקורד, ויאללה ביי.